שלום חברים בסרטון הזה אני רוצה שנלמד כיצד אפשר להשלים שיער עם לוח גרפי אתחיל לכמה הסברים פשוטים יש לי פה מסמך חדש ואני משתמש פה מברשת פשוטה קשה עכשיו אני משתמש בלוח גרפי פשוט של סינטיק בגודל מדיום אז כמה פונקציות שכדאי מאוד להכיר אז קודם כל ברית מחדל של לוח גרפי זה צייר פשוט את המברשת כפי שהיא עם הפרופיל רגיל אותו דבר אם אני אקח את העכבר אני אעשה לחיצה וגרירה אין שום דרמה הפונקציונליות המיוחדת מסתתרת פה, הכפתורים האלה, או בחלונית brush settings שאפשר להביא מתפריט window הכפתור הזה ישלוט בגודל, אז אני יכול ללחוץ ממש חלש וזה יהיה מאוד קטן וללחוץ ממש חזק וזה יהיה ממש מה שווה וכולי. עכשיו את העוצמה של כמה חזק וכמה חלש צריך ללחוץ אני ממליץ לכולכם לקייל עם הלוח גרפי בהתאם לסגנון עבודה שלכם. יש אנשים שלוחצים יותר חזק אז אני נגיד העלייתי את זה פה יותר אני נהיה קוזר מג'נגל בין הדברים האלה אפשר לעשות גם קסטומרס ולמצוא פה את האיזון המושלם אז תמיד תנסו לקייל את הדבר הזה ברת מאחדה לאו דווקא תתאים לכולם אז גם לי לפעמים די קשה לעשות קווים מאוד מאוד דקים אז לכן אני לרוב אוהב להעלות את הרגישות קצת לפה ואז אני צריך ללחוץ יותר חזק כדי שהקו יהיה יותר עבה צריך די ל... בקושי ללחוץ כדי שהוא יהיה דקיק אז זה לגבי העובי שלו הכפתור שפה, הכפתור הזה שולט בעצם בשקיפות אז אם אני לא אלחץ הוא יהיה שקוף, אם אני אלחץ יותר או יקבל יותר צבע ואז אני יכול לקבל אפקטים מגניבים כאלה אם אני אשלב את שני הכפתורים האלה בו זמנית אז אם אני אצר ממש חלש זה ידקיק ושקוף וככל שאני אלחץ הוא יהיה גדול יותר וגם יותר מלא בצבע ואז הוא ילך וייעלם השילוב של שניהם הוא די מדליק עכשיו מעבר לשני הכפתורים האלה זה כפתורי גישה מהירים אפשר גם לשנות את זה בבראש סטינג, יש לנו פה טרנספר ואני יכול לשים את האופסיטי פה על פן פרשר וזה יקבל את האפקט הזה של לחיצה ויכול ללכת לשייפ דינאמיקס וסייז אני יכול לשים גם על פן פרשר ואז כשאני אעשה דבר כזה אנחנו נקבל את זה עכשיו מה שמגניב בבראש סטינג שאפשר גם לנעול את המנעולים הקטנים האלה ועכשיו זה יהיה קבוע אז לא משנה עם איזה מברשת אני אהיה האפקט תמיד יישאר חלונית הברש-הדינג מכילה המון אפקטים, אני אומרים לכם פשוט לחטט בה ולראות וכמובן שיש לי סרטון שנקרא מברשת של פוטושופ שבו אני עובר על הרבה מאוד מהאפשרויות שיש בו ואיזה דברים אפשר לעשות. אוקיי מה שאני רוצה להראות זה איך אפשר לצייר שיער בפוטושופ עם לוח גרפי. אז לצייר את זה עם מברשת עגולה פשוטה זה יהיה קצת קשה כי כל פעם נצטרך לצייר שיערה אחת כל פעם ולאו דווקא תמיד נצטרך לצייר שיערה בודדת לפעמים זה קבוצה של שיערות כמו טלטל -טל. אז כדאי ליצור פרופילים מוכנים. אז יש לי פה כמה דוגמאות, אני אנסה להראות איך כל אחד מהם עובד ואיך אפשר ליצור אותם. אז אני אקח את הפרופיל הזה, אני אשתמש בעכבר כדי להמחיש, נעשה פה קליק, קליק. לפעמים העכבר שלי והלוח גרפיקס, הם אוהבים ללכת מכות. זו תקלה שיקראו אותה לאחרונה. אוקיי. תתעלמו מכל התקדות המוזרות האלה אז אלה הפרופילים של המברשות תכף אני אראה איך אפשר ליצור אותם תחילה אני רוצה להראות מה כל אחד מהם עושה אז כל אחד מהפרופילים שאני הכנתי פה הוא כבר שמור עם ההגדרה של הטרנספר עם הפן פרשר והשייפ דינמיק, והסייס ג'יטר עם הפן פרשר אז הוא אומר שאם אני אקח את המברשת הזאת ואני אעשה פה קו כזה אני אקבל פרופיל מגניב כזה ככל שאני אעבור יותר פעמים תוכלו לראות שזה מתחיל לראות כמו איזשהו טלטל בואו ניקח את הפרופיל השני אז פה השערות כאילו קצת יותר צפופות כמובן שאם נשלב עוד צבעים האפקט יהיה אפילו עוד יותר מעניין אז זה דוגמה של כל הפרופילים עכשיו מה שמעניין שאפשר לשלב אותם אז אם לדוגמה אני אעשה פה טלטל שהולך לכיוון הזה ואני אשלב אותו עם עוד איזשהו סוג של מברשת ונוסיף עוד איזושהי מברשת מעל זה אז זה יתחיל לקבל צורה הרבה יותר אורגנית ופחות מסורטטת כי ערבבתי מלא סוגים של מברשות ביחד אוקיי, okay, זה עד אפשר ליצור את המברשות האלה ובכן זה די פשוט, אנחנו נתרכז נגיד במברשת הזאת שהיא הכי פשוטה בוא נעשה מסמך חדש, המלצה שלי אל תעבדו על משהו גדול מדי אלף על אלף או אפילו חמש מאות על חמש מאות זה יהיה מספיק, רוב הזמן לא תצטרכו מברשות שהן בגודל של uh, אלוהים ישמור אוקיי okay, זה הדבר, אנחנו לוקחים מברשת עגולה פשוטה לא צריך אפילו את הרגישות לא צריך כלום, לעשות עיגולים פשוטים, אז אני אתן פה קליק עיגול אני אוריד את השקיפות זריז אפשר לגשת עד למעלה לאופסיטי ולהוריד פה לדוגמה את השקיפות או קיצור הדרך שאני מאוד אוהב, כל עוד אתם משתמשים במברשת לחיצה על כל אחד מספרי, מקשה מספרים במקלדת, נגיד חמש, פשוט יוריד את השקיפות. אז פה אני אתן נגיד חמישים אחוז, פה אתן עשרים אחוז, עוד מברשת גדולה. עוד טריק מגניב, פה בחלונית הזאת תעשו אתם יכולים גם לקווצ'ש קצת את המברשת. אז פשוט לתת לה כזה קווצ'וש קטן, כזה, ואז אפשר גם לסבב את הסיפור הזה, ואז יש לכם גם פרופילים יותר מעניינים. אז בוא נעשה את זה נגיד 80% אז יש לי פה את היצירה המקסימה הזאת ציינתי על השכבת רקע אבל זה לא קריטי כדי להפוך את זה למברשת קשור לתפריט אדיט, דפיין בראש פריסט תנו לזה שם ברור תנו לו ב-ok ועכשיו זה שמור בתור מברשת אם אני אכנס פה לתפריט המברשות הנה זה נמצא פה זה הגודל שבו עשיתי זה בוא נקטין קצת וכרגע זה מצייר דברים כאלה עכשיו אם אני אדליק על זה לדוגמה את הפרשר ואת הפסיטי אז תוכלו לראות את הפרופיל המדליק שעכשיו נוצר פה אז בעצם תוכלו ליצור כל אחד מהפרופילים האלה שיש לי כאן בקלי קלות וכמובן שאני גם אתן לכם קישור להורדה של הפרופילים האלה כך שתוכלו להתקין אותם בפוטושופ ולהתחיל לרוץ הסבר כיצד אפשר להיבא פרופילים די פשוט כנסו לתוך חלונית המברשות בגלגל שיניים לכו פה ל-Emport Brushes תמצאו את הקופץ שהורדתם, תנו לו בלואוד והוא יביא לכם את התיקייה הזאת עם כל המברשות שאני עכשיו המחשתי בואו נתחיל בעבודה, יש לי פה את התמונה של בחורה החמודה הזאת אז אני כבר הכנתי לה מראש מסכה, צרפתי אותה מהסצנה שנמצאת בה מסכה מסומנת, נלך לסלקט, סלקט על מאסק, ניקח את הכלי הזה שזה ה-Refine Edge Brush Tool ואני פשוט אעבר פה על כל הקצוות ואני אתן לפוטושופ לבצע את העבודה שלו עכשיו הוא יעשה עבודה סבירה כי די קשה לו להפריד מה קורה ברקע ומה זה טלטלים כי אין מספיק קונטרסט אבל בוא נעשה כמה שאפשר בוא ניתן לו באוקיי עכשיו נתקרב אני תמיד אוהב להוסיף איזושהי שכבת רקע עם צבע כדי שיהיה קל לראות מה עשיתי ומה נשאר כי הרשת הזאת לא עוזרת אז Adjustment Layer של Solid Color תמיד עושה לנו טוב בוא נעשה אותו נגיד באפור ונזרוק אותו מתחת עכשיו אני יכול לראות בבירור מה נשאר ומה נעלם מה שנוח באג'סמנטלר תמיד אפשר לעשות דאבל קליק ולהחליף לזה את הצבע אז תמיד אתם יכולים לשחק עם זה ולמצוא מה ייתן לכם את הקונטרסט הכי ברור לראות את התוצאה טריק מהיר לטפל בכל הקצוות האלה בואו נחזיק את מקש אלט ונעשה קליק על המסכה של הבחורה זה יציג לנו את המסכה עכשיו נתחיל לדטש אותה בואו ניקח פה את כלי הברן טול נשים אותה על מצב של שדוי אקספוז'ר 100 בסבבה במברשת יחסית גדולה הם שתעבור פה על כל הקטעים האלה זה יעלים כל האפורים השקופים שכרגע אני לא צריך פשוט יעלים אותם וישרוף אותם אוקיי יפה אל תקליק על המסכה שוב פעם כדי לצאת מזה עכשיו אנחנו נתחיל לעבוד אני לא חושב שאני שנגיע לתוצאה סופית כי תוצאה מושלמת לתמונה כזאת ייקח קצת זמן זה יכול לקחת לי גם חצי שעה או יותר עבודה איטית ומדויקת אז אני רוצה להמחיש את העבודה באופן כללי ולאו דווקא אגיע לתוצאות מושלמות אז תסלחו לי על הדבר הזה בואו ניצור שכבה חדשה אני אקח את המברשת בואו ניקח את המברשת הזאת לדוגמה שאני מחזיק אלט ועושה קליק וזה דוגם בעצם את הצבע עכשיו אני יכול לצייר עם הצבע הזה עכשיו אני אעבור ללוח גרפי שלי ואני יכול להתחיל עכשיו לצייר את כל הטלטלים האלה יפה. עכשיו תוך כדי לפעמים אתם רוצים שהצבע לאו דווקא יישאר כל הזון באותו גוון, אתם רוצים שהוא קצת ישתנה. אז במקום לדגום כל פעם את הצבע מחדש להחזיק אלט ולדגום ולצייר קווים חדשים אפשר להגדיר את פוטושופ שהוא ידע לשחק עם הצבעים האלה. אז פה בחילונית הברשטה טינקס בקולור דיינימקס אפשר לעשות דברים מגניבים. אז קודם כל בוא נשים פה הכל על אפס. אוקיי. Okay. עכשיו האפשרות השונה נקראת 4Ground Backround Jitter זאת אומרת עד כמה הפוטושאפ יכול לג'נגל בין שני הצבעים הראשיים שיש לי בפלטה עכשיו כרגע יש לי את הצבע שיער הבסיסי שלה ולבן אם אני אתחיל לצייר אז אתה יכול להיות שהוא מג'נגל כאילו בין סוג של לבן מחוס... ממ... מדולל עם הקרמי הזה או קטמטם שיש לה לבין הקטמטם שזה נחמד עכשיו אם אני אשים את הצבע המשני שלי לדוגמה שחור או נגיד חום מאוד מאוד כהה אז תוכלו לראות שעכשיו כל משיכה של העכבר הוא ינסה לג'נגל בין שני הצבעים האלה. עכשיו חשוב מאוד לכבות את ה-apply per tip כי אם אני לא מכבה את ה-apply per tip אז מה שיקרה על כל... על כל לחיצה הוא ייתן בעצם צבע אחר לגמרי. עכשיו קצת קשה להראות את זה עם המברשת הזאת אם נעשה את זה רגע מחבר אז כל לחיצה בעצם הוא יעשה משהו אחר. הבעיה שאם אני עושה לחיצה וגרירה אז תוכלו לראות שיש פה את ה... מדרגות המוזרות האלה כי בעצם כל סט כזה משתנה אז בואו ננקר את זה רגע אם נלך פה ל brush tip shape ונעלה פה את הספייסינג הריבוע הכי גדול יותר בואו ניקח נגיד עכשיו עוד פעם איזשהו קטן דם אז אתם יכולים לראות שכל אחד הוא בצבע אחר זה יכול לעשות קצת בעיה אז מה שיקרה הוא שלא מכבה את ה-apply tip ואז הם כולם בצבע זהה בואו נחזיר חזרה את הספייסינג דווקא נעשה את זה משהו כזה, תשע, הנה זה הכל בצבע אחד נקי, אם אתם רוצים שזה סופר צפוף אז תורידו את זה לאחד, חמש וכולי, אז הקווים יהיו יפים יותר. אז מה שאני יכול לעשות בגדול זה פשוט כל פעם לקפוץ פה בין סוגי המברשות ופשוט לערבר אותם, אז בוא נגיד אני אנסה לטפל בטלטל הזה, אז אני מתחיל פה עם איזשהו צבע בסיס יחסית רחב מברשת זאת אומרת יחסית רחבה, עם צבע בסיס די טוב, אוקיי, okay. עכשיו בוא ניקח מברשת נגיד כזאתי, אני אדגום פה את הקטמטם הבהיר הזה, <coughs> <coughs> נוריד קצת את הג'יטר הזה, <coughs> יפה עכשיו אני חושב שאני טיפה אשנה פה את הרגישות של הלוח גרפי לפעמים אני משחק עם זה תוך כדי עבודה כי אני מוצא שלפעמים אני לוחץ חזק לפעמים אני לוחץ חלש לעשות לא עקבי בקטע הזה אוקיי יפה עכשיו מעבר ללשחק בהבדלי צבעים בין שני הצבעים הראשיים בפלטה אפשר לעשות עוד כל מיני דברים מגניבים בוא נשים את זה נגיד החמש יש פה huge jitter, saturation jitter, ו-brightness jiter. זאת אומרת משחקים בגוון, עוצמה של הגוון ובהירות של הגוון. אז בואו נשים את זה לדוגמה על 5, 5, 5, אז זה אומר שכל משיכה של העכבר, הוא ייתן גוון טיפה אחר. שזה מאוד נחמד, אז זה פותח לי עוד כמה אפשרויות, אז בואו נדגום נגיד את החום שיש פה. ואתם יכולים לראות מה יצא, אז בוא נקטין קצת את המברשת אז כפי שאתם רואים תוצאה ממש ממש טובה היא לא תיעשה בכמה דקות. זה צריך סבלנות, צריך להפעיל מוזיקת רקע, להכין כוס קפה תה, ולעשות את זה ככה לאט לאט. אם אני אתרחק רגע, נעשה רגע זום-אאוט, אז, זו אז תוכלו לראות שזה מתחיל לקבל קצת צורה. אז אני עושה את זה ממש מהר, לא משקיע יותר מדי כי אני מנסה לעשות את הסרטון הזה לא ארוך במיוחד. אבל זה הרעיון וכמובן שאני אוהב לג'נגל אה, בין המברשות תוך כדי להחליף מברשות שונות והם כל הזמן מקטין להם גם את הגודל כשהגודל המקסימלי שלהם לא יהיה גדול במיוחד דברים מיותרים מסוימים אפשר פשוט לחזור למסכה לקחת מברשת רגילה ופשוט להעיף כל מה שבאמת באמת לא צריך אז יש מלא טלטלים שאני פשוט מוותר עליהם כי אני יודע שאני לא אצטרך אותם אף פעם אז כל מיני טלטלים מיותרים כאלה הקולור דנאמקס עושה לי בלאגן, בוא נחבר אותו רגע, הנה, מה שקרה הוא פשוט כל פעם בילגן לי את השחור. אוקיי, בוא נבדוק רגע את המסכה, כי אני חושב שיש פה קצת בלאגן, לא, היא דווקא סבירה. לא בילגנתי יותר מדי. רק תשימו לב שאם אתם קופצים בין מסכה לצביעה של השיער, אז הקולור דנאמקס, אם הוא נשאר פעיל זה יכול לעשות בלאגן. אפשר פשוט לשחרר פה את המנעול ואז זה לא יישאר כבוי אם אתם מחליפים מברשת זה פשוט לא יישאר אבל אני אשאיר אותו כרגע בוא נחזור למברשת של השיער שלי אוקיי אז כמו שאמרתי אפשר להמשיך לעבוד עם זה דברים נוספים אפשר גם לסובב את הקנבאס לפעמים זה יכול להיות קצת לא נוח כל פעם לעבוד עם הזווית הזאת אם תלחץ על מרכז אב תקבלו את כלי הרוטייט ואתם יכולים פשוט לסובב את כל הקנבאס באופן זמני נעשה רגע זום אאוט ואז נגיד אולי יותר נוח לי לעבוד על השיער שלהם מזווית כזאת, אם מזווית מסובבת כמו שבמציאות לפעמים רוצים לסובב את הדף או את הקנבאס כשמציירים עליו ואז אתם מגיעים שהתנועה של היד שלכם יותר נוחה אז זה יכול לעזור בעיקר לדינמיות אז אני יכול פשוט לסובב את הקנבאס ולהמשיך ככה כדי לאפס את זה תלחצו על המקש R, reset, view וזה פשוט יתאפס אוקיי וזה טריק נחמד. בפוטושופ 2020 אפשר גם לסובב את הפרופילים של המברשות, פשוט לבחור מברשת להשתמש באחד מקשי החצים במקלדת וזה יסובב לכם פשוט את המברשת שזה פותח עוד אפשרות. מי שלא עובד עם הפוטושופ הכי חדש אז לחצן ימני יש לכם פה את הרדיוס הקטן הזה שתוכלו לסובב איתו את המברשת או ב-brash-tip-shape פה שסובב את זה וגם אפשר להגיש מספר מדויק אם מצאתם מספר שבא לכם הרבה. אז זה עוד כמה אפשרויות של איך מברשת אחת יכולה לשמש בכל מיני צורות אפשר גם לשחק עם ראודנס עד כמה מברשת היא מקששת או מלאה זה יכול לעשות אותה מאוד מאוד צרה לדוגמה רק שזה בדרך כלל טוב רק לזוויות מאוד ספציפיות עם כל מברשת אז אני לא משתמש בזה הרבה אבל זה יכול לפתוח עוד כמה אפשרויות אז הכלל הוא די פשוט, אתם מחליטים מאיפה האור יגיע ואז את הקצוות הבהירים אתם תשים יותר לכיוון של האור, אז אני מחליט נגיד שהאור של הבחורה בסצנה שלה יגיע מצד שמאל למעלה, אז את הטלטלים -טל הבהירים אני אשים פה בחלק העליון ואת הטלטלים הכהים אני אשים למטה בחלק התחתן של הטלטל כל הסערות האלה וככה צריך להמשיך ולהרבה בין מברשות ולהרבה בין צבעים וכולי עכשיו טריק נוסף שאפשר לעשות אותו שמרתי אותו פשוט לסוף זה דווקא אפשר להשתמש בכל הסיפור הזה על מסכה אז בואו נחבר רגע את ה color Dynamics, אנחנו לא צריכים אותו נחזור למסכה וככה בואו ניקח מברשת קשה פשוטה ומה שאני אעשה פשוט אמחק מפה כל מה שאני לא רוצה בעצם אני מוחק צ'אנק שלם מהשיער שלה יפה דבר כזה אם אני אפרגע את הרקע תוכלו לראות ומה שמגניב איך צייר אותו חזרה אבל עם מברשות אז בואו ניקח נגיד את המברשת שיער הזאתי בצבע לבן נעשה את הקטן רואים מה קורה פה? שאני יכול בעצם לצייר חזרה חלקים של השיער שלה אבל עם פרופיל של מברשת לפעמים זה יוצר תוצאות ממש ממש יפות אפשר לעשות גם עוד טריק מגנים, אפשר פשוט לשכפל אה, קטעים של השיער שונה לשכבה נפרדת להסתיר הכל עם מסכה ואז להתחיל להחזיר חזרה עם אה, מברשת בצבע לבן על גבי המסכה גם זה לפעמים יכול לעזור מאוד אה, עוד דבר שיכול לעזור זה אם אתם יודעים מראש אה, לאיזה לא רקע הדמות הזאת תגיע אז אפשר פשוט כבר למקם אותה בתוך הסצנה או לנסות לקחת את הצבעוניות הכללית שיש בסצנה, עם הצבעוניות שהן נגיד זגלגלה או חמימה או קרירה וכולי ולנסות להוסיף גם קצוות שיער באותו גוון של הסצנה, זה יעזור לתמונה להיטמע שם יותר ברור, יותר טוב אז אני משתמש פה כל הזמן מברשת שחורה ולבנה קצת למחוק, קצת להחזיר פשוט לרחץ מקש איקס כדי להפוך בין שני הצבעים בפלטה אוקיי, okay, וזו התוצאה שקיבלתי פשוט מלצייר על גבי המסכה, וזה נעשה עם פרופיל אחד, כמובן שהכי טוב זה לשלב כמה פרופילים שונים, וכמובן שהכי טוב זה לעשות זה עם לוח גרפי. כי מחבר טיפה קשה להגיע לתוצאות כל כך אורגניות, לזוויות כל כך ניקיות. זה הכל חברים, זה די בסיס, אבל אני מקווה שזה פתח לכם את הראש לרעיונות. תוצאה פה היא לא רחוקה כמה מושלמת צריך לעשות פה עוד כל מיני דברים אבל אני מקווה שאתם נהניתם מקווה שלמדתם תיקחו איתכם מה שאתם רוצים אני רק יכול להגיד לכם דבר אחד אחרון שהמברשת הפשוטה ביותר היא זה לא שהיא חסרת תואלט היא אפשרית היא פשוט תהיה שימושית לטלטלים הקטנים ביותר אז אם יש לכם נגיד טלטל כמו פה רק בואו נעבוד על השכבה עצמה אז אפשר להשלים כאילו את הטלטלים האלה עם מברשות פשוטות כאלה. אני עושה מברשת קטנה, דקיקה מאוד, אוקיי זה יפה. אז הנה, זו המברשת הפשוטה ביותר, בואו בוא לה קצת Color Dynamics טריק מגניב כדי לשלב את הדברים האלה, לנסות לצייר גם על הטלטל המקורי, תוך כדי. זה בדרך כלל תופס אה, ונותן הרגשה יותר ריאליסטית מאשר לנסות להמשיך את ה... קו, אלו פשוט לצייר עליו אז אתה יכול להוסיף עוד כמה תלתנים קטנים כאלה פה וכולי, אוקיי חברים אני אפסיק לחפור בחלק הזה מקווה שנהניתם, תשאירו תגובה, תעשו לי לייק, נתראה בסרטון הבא, peace and love